המן היה יורד לעם ישראל במדבר. והמן לימד את עם ישראל אמונה. המרבה לא העדיף, הממעיט לא יחסיר. אספו, אספו מן, אספו מן, הגיעו הביתה. זה עבד 4 שעות, אסף ערמות, הגיע הביתה שקל. המרבה לא העדיף, הממעיט לא יחסיר. הוא לא הרוויח כלום שהוא לקח הרבה. נהיה, הגיע הביתה, שוקל אותו בדיוק עומר לגולגולת. כל אחד מבני הבית קיבל מידת עומר לגולגולת. עומר זה מידה, בוא נגיד קילו. הוא אסף 30 קילו בבית, יש לו 8 קילו, כי יש לו 8 ילדים, 8 נפשות בבית. אבל אספתי 30 קילו. יכול לאסוף עד מחר, בשביל מה אתה עובד קשה. מה שמגיע לך זה מה שיהיה לך. והממעיט, אחד שלקח פחות, התרבה לו. המן בא ללמד את עם ישראל. קודם כל הוא יורד מהשמיים. מישהו עשה איזה פעולה להוריד אותו? מה היו מברכים על המן, אתם יודעים? על הלחם מברכים, המוציא לחם מן הארץ. אומרים חזן ברוך על המן, ברוך אתה השם יקרים לכל עולם, המוציא לחם מן השמיים. לחם ברוך על המן. אתה הבאת? אתה כלום, אתה באמצע המדבר. אין פה אפילו קיוסק לקנות סיגריה, אחי. במדבר אין כלום. אין קולה, אין קינלי, אין כלום. יש בערה של מרים, שזה בער שהולכת איתם. הולכים, הבער זזה. ראיתם פעם דבר כזה? אבן. הולכים, היא הולכת איתם. ומהאבן יוצאים מים בשביל לשתות לכל העדה. אתם יודעים כמה מים זה? מים ל-600,000 איש הגברים לבד מיטב. יש שם 2 מיליון בני אדם. כמה מים יוצאים? בשביל להתקלע, בשביל לשתות, הכל? היה. מי ששותה מבערה של מרים, לא יכול להיות לו חולי בעולם. שום חולי, אפילו לא כאב ראש. לא כאבי שיניים, לא קלקולי שיניים, שיניים בריאות. יש לך שיניים עד גיל 90 כמו של סוס. אתה יודע מה זה? אין! אם היום בן אדם ישיג מים מבירה של מרים, כוס, הוא נהיה מיליונר. הולך לבית חולים, כל חולה אנוש, הולך למות, עוד שנייה, הרופא אומר לו שנייה, שמת לו בטיפה בפה, הוא קם, הולך הביתה. אין חולי. כל מחלה שיש בעולם נעלמת. בירה של מרים שותה ממנה, שותה, כל מה שלומד זוכר כאילו למד את זה עכשיו, אין שכחה. רבנו הארי ידוע, שרצה ללמד את המרחו, תלמידו המובחר, רבי חיים ויטל, עליו ושלום. התחיל ללמד את הקבלה. הוא היה שוכח, אמר מה יהיה הסוף, אני צריך ללמד אותך, בשבילך אני ירדתי, תכלית שלי לרדת לעולם זה בשבילך. מה נעשה כל הזמן תשכח? רבנו הארי ידע איפה זה, בירה של מרים, בירה מתגלגלת, איפה היא נמצאת היום, בתוך הכנרת, במקום מסוים שאף אחד לא יודע איפה הוא. רבנו הארי לקח אותו עם סירה, הגיע לנקודה, אמר לגוי שעל הספינה עצור, לקח כוס מים, אמר לו תברך שהכל, תשתה, שאתה היה לומד, לא שוכח לעולם. נתן לו לשתות מבירה של מרים. בירה של מרים זה פילה פלאות. אז אלה הם בירה של מרים. היה להם מן שכל הטעמים שבעולם נמצאים בו, והכל על ידי הקדוש ברוך הוא.